עם פרסום חוק ההסדרים לשנת 2019, נודע לפעילי הערוץ הקהילתי המשדר באפיק 98, שמשרד האוצר והתקשורת הפקירו אותם. עקב שינוי ברגולציה, לא יהיה מי שיתמוך כלכלית בערוץ. ברגע שיש ערוצים חברתיים שאינם נשלטים על ידי בעלי און, יש קושי יותר להשתלט, יש קושי יותר לשלוט, יש קושי יותר למסגר את הדיונים שמתקיימים שם, ולכן זה ערוצים יותר עצמאיים, ערוצים יותר חתרניים, יותר בועטים. אני חושבת שראוי שניתן להם במה. בערוץ הקהילתי משדרים מעל 100 גופי שידור מכל רחבי הארץ במגוון שפות, נושאים ועמדות. כולנו ודאי זוכרות וזוכרים איך אפשר לשכוח את המשפט המיתולוגי של שרת התרבות מירי רגב, מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו. ממשלת נתניהו מעוניינת לממן את מה שהיא שולטת בו. מה שהיא לא שולטת בו, ולא זאת בלבד שהיא לא שולטת בו, אלא נותן קול ובמה לקולות של אלה שנפגעים ונפגעות מהמדיניות של ממשלת נתניהו, לא רק שאין לה עניין לממן, היא רוצה לחסל. בניגוד לערוצי התקשורת הגדולים, החשיבות של ערוץ 98 נובעת מאותו מרחב פתוח וחופשי, בו הציבור יכול להשמיע את קולו בלי שיושפע מגורמים פוליטיים או כלכליים. כל ההתעסקות האנטי נגד הערוצים הקהילתיים, מכיוון שהם יותר עצמאיים, הם לא נשלטים, הם אומרים עמדות מגוונות יותר, הם מרשים לעצמם באמת להגיד אולי מה שהערוצים המיינסטרים מפחדים להגיד. אני בעד ערוצים קהילתיים, אני בעד כמובן הטלוויזיה החברתית, אני חושבת שזה נכון שיהיה קול לציבור. הציבור צריך להשפיע, הציבור צריך להשמיע את דברו, ולא תמיד הציבור יכול להגיע לפריים טיים של ערוץ 2 או ערוץ 10, ואפילו לא ערוץ הראשון. ולכן חשוב מאוד שיהיו הערוצים הקהילתיים. ממשלת נתניהו עושה עכשיו מהלך חקיקה מזעזע של הכשרת ערוץ 20 למשל. היא הולכת לתת להם רשות לעשות דברים שהם לא יעלו על הדעת בתקשורת במדינה דמוקרטית. אבל היא עושה את זה. אז בוודאי ובוודאי שכשאלה הקולות היחידים שהיא מעוניינת לשמוע, היא רוצה לסתום את הפה לקולות שמדברים על אי השוויון שהיא מייצרת, שמדברים על ההסתה והפילוג והקרע והשיסוי שהיא מייצרת בכל מקום אחר. אז כן, גם הערוץ החברתי הוא קורבן לדבר הזה. בעקבות האיום על הערוץ, הפעילים נרתמו במראה והפעילו לחץ על הממשלה וחברי הכנסת, עד שבסופו של דבר הוסרה הצעה להפסיק את מימון הערוץ, ונכון לעכשיו, שידורי הערוץ ימשיכו כרגיל.